מה קורה? מה המצב? היום אנחנו מדברים על שיר שיש מצב שאתם מכירים אותו אחרי כמעט קרוב לה, אני חושב, 2 מיליארד צפיות כבר ביוטיוב. כן, השיר הוא בליבר של Imagine Dragons, יצא ב-2017, ולא יודע, זה בין השירים הכי מוכרים נראה לי היום בעולם. אז היום אנחנו נבין, ניקח כמה אפשרויות איך לתופף את המקצב של השיר, מדרך שהיא פשוטה ומתאימה למתחילים, ועד למה באמת המתופף עושה שם. רוצה להזכיר למי ששכח ולהודיע למי שלא יודע, הכנתי קורס ללימוד תופים מהבית, קורס לימוד תופים אונליין עם 30 סרטונים, עם תווים, גם לימוד תווים וגם תרגול של תווים, מקצבים, סרטונים להתאמן ביחד איתם, קורדינציה, טכניקה, איך לפענח מה קורה בשירים ולנגן איתם. מוזמנים ללחוץ על הלינק למטה שיביא אתכם לאתר, יש שם עוד מלא פרטים. נתראה. אז, בואו נתחיל. אוקיי, Imagine Dragons מתופף דניאל פלצמן, אם אני מבטא את זה נכון. והלהקה הזאת וגם בשיר הזה יש הרבה שימוש בסאונדים אלקטרונים, כן? יכול להיות שחלק מהטופים ומהסאונדים של הטופים שאנחנו שומעים זה לא טופים אמיתיים, אלא כל מיני סאונדים ממחשב, אבל בהופעות הם כן מנגנים את כל התפקיד המלא. יש להם הרבה פעמים בהופעות כל מיני טופים מפוזרים על הבמה, ככה ששאר חברי הלהקה גם יוכלו לתופף ביחד עם המתופף. ויש כל מיני גרסאות איך לתופף את השיר הזה. אני בחרתי משהו שכל אחד עם מערכת תופים בסיסית בבית יוכל לנגן. אוקיי, ראיתי באחת ההופעות שיש לו פלור, או יותר נכון בייס דרם, בס גדול פה, והוא מתופף עליו בעצם הפאפאפאפאם עם יד שמאל, מתופף עליו כאן, ואז יד ימין עושה את שאר הדברים על התופים. יש אפשרות לעוד הייט, לעוד עוד כל מיני סאונדים. אמרתי, בואו ננסה לנגן את זה על מערכת תופים פשוטה, בסיסית, ונבין איך אנחנו עושים את זה. אוקיי, המקצב עצמו של השיר, או בעיקר של הבית, הוא מבוסס על מחזוריות של 4 תיבות. יש לי בשלושת התיבות הראשונות את הטריולה, מה שבסוף התיבה יש לנו פאבאבאבאם, הדבר הזה. תכף נדבר מה זה טריולה. אז זה מופיע בשלושת התיבות הראשונות, בתיבה הרביעית אין את זה, אוקיי? אז לא משנה באיזה דרך אתם מוכרים לנגן את השיר, קחו בחשבון שהפאבאבאבאם מופיע רק 3 פעמים, ובפעם הרביעית אין אותו, אוקיי? אז, מה זה טריולה? טריולה זה בעצם לקחת תו מסוים, פעמה, ביט, זה יכול להיות רבע, זה יכול להיות שמינית, זה יכול להיות ששסרית, לא משנה מה. הרעיון הוא לחלק את זה ל3 מכות שוות, אוקיי? אם נניח יש לי רבעים 1, 2, 3, 4, 1, אז בעצם חלוקה לשלוש מכות זה 1, 2, 3, 4, 1, אוקיי? אני עדיין שומר על הרבעים, אני רק מכניס 3 מכות שוות על כל אחד. עכשיו, הדבר הזה קורה בשיר והוא קורה ברבע הרביעי. בעצם יש לי 1, 2, 3, ואז ברבע הרביעי, את הטריולה. עכשיו, אנחנו בעצם שומעים 4 מכות, נכון? די-די-די-דין. וטריולה זה 3 מכות, אמרנו. אז מה זה המכה הרביעית? המכה הרביעית זה בעצם ה-1, כשחוזרים לתחילת התיבה. 1, 2, 3, 4, 1. אוקיי, המכה הרביעית ששומעים זה כבר הוואן. בואו נתרגל רק את העניין הזה של הטריולה. מכה בוואן ואז בפור 3 מכות וחזרה לוואן, ואז זה ייצר לנו את 4 מכות. אפשר לקחת את זה כל המכות עם יד ימין, פאפאפאפאם, אוקיי, שזה מה שאחר כך נעשה בשיר. אפשר, מי שקשה לו יכול לעשות את זה חלוקה של שתי הידיים, טי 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 טין.
אוקיי, עכשיו ניקח בעצם גרסה, אופציה פשוטה, איך לתופף את השיר הזה. בוואן עדיין יהיה לי את המכה של הפלור, בטו אני אתן עם יד שמאל על ההייט, בפרי אני אתן עם יד ימין על הסנר, ובפור אני בעצם מייצר את הטריולה. אוקיי, אז אחרי שעברנו את שלב המתחילים נקרא לזה, אבל גם זה יכול לעבוד אחלה, מי שרוצה לתופף ככה את השיר, גם מגניב. השלב הבא זה לנגן את כל המכות של הטריולה עם יד ימין. פאפאפאפאם. ואז זה מפנה לי את יד שמאל בפור לתת עוד מכה של הייט, אוקיי? אתם יכולים לראות בתווים, יש לי 1, 2, 3, ואז בפור אני בעצם שתי ידיים ביחד, ויד ימין מתחילה לייצר את הטריולה. פאפאפאפאם. מעולה, לדבר הזה אנחנו מוסיפים את הבאסים, את הבייסטרם, אוקיי? הבאס יש לו תפקיד לא מאוד מסובך, מכה בוואן ומכה בפור בהתחלה של הטריולה, אוקיי? בום. טק, ואז פה עם שתי ידיים, כשאני מתחיל את הטריולה, עוד בס. מגניב. עכשיו דיברנו על זה שיש שלוש תיבות עם הטריולה, בתיבה הרביעית אין את הטריולה, אז מה קורה? אני בעצם מנגן 1, 2, 3, 4, אוקיי? אין לי את הטריולה, חיים פשוטים, החיים יפים, נותן בפור רק את המכה של שמאל עם ההייט. אוקיי, אם אנחנו דיברנו קודם על הסאונדים האלקטרוניים, ואנחנו רוצים לדמות את זה כמה שיותר למה שקורה בשיר, אז במקום הייט, מה שיד שמאל עושה על ההייט, אפשר לנגן על רים. רים זה המסגרת, החישוק של הטוף. אפשר על כל אחד מהטופים פשוט לתת מכה על המסגרת מתכת. אני בחרתי לתת על הטמטם הקטן. אוקיי, אז זה היה בעצם המקצב הבסיסי של השיר, לפחות בבית או שני הבתים הראשונים. אנחנו נדלג על הפזמון, כי הפזמון הוא לא כל כך שונה. אני רוצה לדבר רגע על מה שקורה בבית אחרי הפזמון, בית שלישי. יש לנו עוד איזה סאונד כזה של... זה נשמע כמו רים, זה נשמע כזה... אוקיי? תפקיד הרבה יותר מלא, הרבה יותר עמוס, בעצם תוך כדי המקצב שאתם כבר יודעים, יש לי מילוי של יד שמאל. אז לפני שאנחנו מדברים רגע איך ומי וכמה ולמה, זה בעצם אומר שאני צריך עם יד ימין לנגן, יד ימין צריכה לעבוד קצת יותר, יש לי 1, 2, גם המכות האלה של ההייט, מה שעשינו קודם עם שמאל, הם יהיו עם ימין,
1, 2, 3, ואז בפור מגיע הקטע הקשה, יש לי פור על ההייט, ואז מהר אני צריך ללכת לפלור, להמשיך את הטריולה. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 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
אז מתחילים עם הדבר הזה, ואחר כך בעצם כל המקומות הריקים של הטריולה, זוכרים את הוואנטי? כל המקומות, כל החללים האלה אני ממלא עם יד שמאל על הרים, אוקיי? על המסגרת, שוב, של הטמטם הקטן. אז יהיה לי ובפור, בטריולה האחרונה, שיד ימין מנגנת, אז יד שמאל יכולה לנוח. כשיד ימין עושה לי את ההייט וכל המכות על הפלור, אז אני אנוח עם יד שמאל. טוב, בהצלחה! כן, ביחד עם הבאס זה לא פשוט. אוקיי, אז אם אני מסכם, ראינו כמה דרכים לנגן את המקצב של השיר הזה. הדרך האחרונה בבית השלישי זה באמת גם משחקים עם הידיים וגם מילואים וגם... בקיצור, לא פשוט, לא פשוט. תתאמנו על זה כמו שצריך, תהיו ילדים טובים ואחלה שיר. אחלה מקצב להתאמן איתו. אנחנו נתראה פעם הבאה. מזכיר לכם, לייק, סאבסקרייב, מוזמנים להיכנס גם לפייסבוק, מוזמנים להיכנס לאתר, לבדוק את הקורס הזה. זהו, לעוד שאלות, אני כאן, ונתראה פעם הבאה.